יום אחד, כשהמלחמה תסתיים, תיפתח ועדת חקירה, ובסופה נדע, אולי, מי אחראי למחדל הנורא של השבעה באוקטובר, השבת השחורה. איך הגענו לטרגדיה כזאת? 400 יהודים נשחטים. רבנים, כמו הרב יגאל לוינשטיין, לא צריכים לחכות לסוף המלחמה. הם כבר יודעים איך הגענו לטרגדיה הזאת. כשבועיים וחצי לאחר האסון הנורא, הוא כבר מסר את משנתו. לוינשטיין הוא ראש מוסדות בני דוד והמכינה הקדם צבאית בעלי, מה שאומר שהוא מפנים את ערכיו בבני נוער כהכנה לקראת גיוסם לצבא ולהיותם אזרחיה של המדינה בכלל. ולמה זה חשוב? כי הכל מתכנס למבט המשיחי שפועל להקים כאן מדינה יהודית שהתורה חוקתה על חורבותיה של הדמוקרטיה הליברלית. כל הערך של העם היהודי זה האמונה הדתית שלנו והציונות. בלידתה הכריזה, אנחנו בוראים עם חדש, מפרידים את הדת מהמדינה, את הסלומי הציוני הוא חילוני. כל התפיסות האלה הן מערערות. נביקת הרוח מולידה את הזעקה הנוראה. 1400 דמים הזועקים מן האדמה. הזעקה היא מחרישת אוזניים. הזעקה אכן מחרישת אוזניים, קורעת לב ונשמה. אין מקום לבלבול. תפיסת העולם החילונית ליברלית שמבקשת להפריד בין הדת למדינה היא שאשמה במחדל הנורא. בסוף היום קשה להימלט מהרושם שלוינשטיין מגייס את האסון הנורא של השבת הארורה כדי לחתור תחת ערכיה של מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית ולקדם את החזון המשיחי למדינה יהודית שהתורה חוקתה.